זה התחיל מזה שתמרה ארדה, במאית קולנוע, פנתה אליה לפני בערך כשנה, על בסיס מקצועי לצורך שיתוף פעולה. נראית העבודות שלי והיא מצאה בזה עניין. כמה חודשים לפני אני גיליתי שאני נשא HIV. החלטנו להתעסק בנושא באופן ברור ומוצהר, ובכך לצאת מהארון. Dark, blackness. You could close your eyes, and when you open them, see no difference. A hand from every side, a pile of bodies. Catching someone's eyes would be panicking. It's the moment I know it's over. I have to get out. אף פעם לא יצאתי מהארון המיני. תמיד המיניות שלי הייתה פתורה, אני יודע מי אני ומה אני, כמו כולנו אני חושב, וחייתי עם זה בשלום. פה בעבודה רואים אותי בתפקיד עצמי, פחות או יותר, ואת תמרה בתפקיד חברתי. היצירה הזו מדברת בעצם את השנה הראשונה לאחר שגיליתי שנדבקתי. בשנת 2010 אנחנו רואים שישראל, בניגוד למה שקורה בעולם, מראה עלייה במספר הנשאים החדשים שמתגלים. שזה נתון מדאיג ומצער כשאנחנו 30 שנה כבר מכירים את המחלה וחושבים שאנחנו יודעים איך אפשר למנוע הדבקות חדשות. בראש ובראשונה אני חושב שמדובר על אדישות. הנושא הזה הוא לא מספיק בשיח הציבורי. אבל ברגע שזה מגיע ליחס אל נשאים, זה קצת מפתיע שאנשים כל כך חוששים וכל כך פוחדים ולמעשה מנדים בחלק מהמקרים את הנשאים. במקרה הזה יש פחד חברתי משתק, הוא משתק. אני הרגשתי שהוא משתק אותי באופן אישי, אפילו אם הייתי רוצה לספר, פחדתי ממה יגידו או מה יחשבו או מהפחד של אחרים. זה מתחיל מחינוך בבתי ספר באמצעות סדנאות הסברה שאנחנו עושים בבתי ספר, במסגרות פורמליות ובלתי פורמליות. זה ממשיך בעבודה בתוך קבוצות שנמצאות בסיכון גבוה יותר. במקביל לזה אנחנו נמשיך כל הזמן להזכיר לעצמנו ולממשלה שהאחריות על מה שקורה פה הוא של המדינה. השיתוף פעולה עם הוועד, המלחמה באיידס, עשה את כל הדבר הזה גם אפשרי, כי הפחד החברתי הזה הפגיש אותנו גם מול קרנות שעבדתי איתם כל החיים ומרכזים שעבדתי איתם כל החיים, הפגיש אותנו עם הצד המכוער שלהם. נטרקו בפני דלתות, נזרקתי מכל המדרגות, ממש ככה. כך שאת התהליך כבר התחלנו לפני חצי שנה של ההתמודדות עם הפחד החברתי, עם היצירה הזו. התמונה העצובה בסיפור הזה שלצערי המדינה לא מכירה בחשיבות של קיום כמו הוועד למלחמה באיידס, שיהיה איזשהו דגל אדום לפניה. הוועד מקבל פחות מ10% מהתקציב שלו, מהמדינה. אנחנו נשענים על טוב ליבם של אנשים שיכולים לתת, לפעמים גם שהם לא יכולים לתת, והם נותנים עשרות מתנדבים מדהימים, ואני מאוד מקווה שזה ישתנה בעתיד ויבינו שגוף כמו הוועד צריך להתקיים בשביל שהחברה שלנו תהיה טובה יותר. אני רוצה לחשוב ולהאמין שאנשים לוקחים איתם משהו לחשוב עליו.